ושלום, גוש שלום, דיוש, חדש, בלד, בנקי, יש גבול, בת שלום, מחסום רוץ', פרופיל חדש, מרכז אינפורמציה אלטרנטיבית, עבר נגד הריסות בתים, קואליציית הסטודנטים, אוניברסיטת תל אביב, הקמפוס לא שותק, אומנים ללא חומות, נוער גאה, במפלגת מרץ. הקואליציה הפלסטינית, מפלגת העם, המפלגה הקומוניסטית הפלסטינית, החזית הדמוקרטית לשחרור פלסטין, פידה, מפלגת פידה, החזית הפלסטינית לשחרור, רוב מועצות ומוסדות פעילה החברה האזרחית וגם איגוד הנשים המקצועי בפלסטין. אז כולם שולחים לכם דרישת שלום חמה למען שחרור שני העמים מהכיבוש בעבודתם. אני חושדת בשר הביטחון החדש שהוא הולך באותה דרך רעה ולבצע פשעי מלחמה. יש עם מי לדבר וצריך לדבר. דמוקרטיה לא בונים על גרופות של ילדים. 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 מי שבונה את החומה המפלצתית שאני לא יודע באיזה תארים אני אתאר אותה, אני עברתי לפני כמה ימים לפני עמודי הביטון, נקירות הביטון הגבוהים, אני הזדעזעתי. אני הלכתי במחשבות שלי למקומות רחוקים מאוד. מי שבונה חומה כזאת הוא לא פרטנר לשלום. מי שמכריז יום ולילה שהוא לא מוכן לנהל מסע ומתן עם ממשלה נבחרת של העם האחר, הוא לא פרטנר לשלום. הוא לא פרטנר לשלום. מי שמפגיז בטילים בעזה, הורג ילדים, נשים וגברים, זקנים, כל יום, הוא לא פרטנר לשלום. הוא לא יכול להיות. החברה בישראל אוהבת את השקרים של עצמה. היא חיה בשקר גדול וכולם יודעים שזה שקר. אז הם אומרים שהבחירות של החמאס הפכו את הרשות לארגון טרור ולכן זה פוגע בדמוקרטיה. ואנחנו עונים להם, החיסולים הממוקדים פוגעים בדמוקרטיה. הטילים והפצצות שנורים על אנשים פוגעים בדמוקרטיה. ששלטון האפרטהייד שמבחין בין דם לדם פוגע בדמוקרטיה. שחוק האזרחות הישראלי שמבחין בין גזע לגזע פוגע בדמוקרטיה. שחוק ההסדרים שחוקק מתוקף מצב חירום וזורק אנשים עניים לרחובות פוגע בדמוקרטיה. ואחר כך הם אומרים שאנחנו הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. אנחנו קוראים לציבור הישראלי, אל תגידו שלא ידעתם. אל תגידו שלא ידעתם שבחצר האחורית שלכם מבצעים פשעי מלחמה. אל תגידו שלא ידעתם שמחסלים אנשים בלי משפט. אל תגידו שלא ידעתם שכספי המיסים של כולנו מופנים למימון הכיבוש. עוד יבואו היסטוריונים לחקור למה כל כך הרבה אנשי תרבות שיתפו פעולה עם הכיבוש כבר 40 שנה. בג"ץ, עורכי הדין, עיתונאים, שדרנים, מורים, אנשי אקדמיה, סופרים, משוררים, אינטלקטואלים, כולם מתקרנפים. מפיסטו ועוד מפיסטו ועוד מפיסטו ועוד מפיסטו. קוראים לממשלת ישראל
למסע ומתן עכשיו עם החמאס, להפסיק את המצור על העם הפלסטיני ולחתור להקמת מדינה פלסטינית בגבולות 67. מדינה פלסטינית שהיא לא מדינת חסות של ישראל. אנחנו רוצים גם כן לחזק את ידיהם של כל המפגינים הישראלים שמתמידים ומתעקשים להגיע כל יום שישי בבוקר עד אחרי הצהריים לבלעין להפגין. כולכם מוזמנים מעכשיו, יום שישי הבא, בלעין שבת הבאה, שכם. אין לנו שום תירוץ לא להיות שם, זה המינימום שאנחנו יכולים לעשות, זה המינימום שלא מחייב אותנו בכלום חוץ ממחאה וסולידריטי עם העם הפלסטיני שמתעקש ומתעקש ומתעקש לגמור עם הכיבוש.